גבירותיי ורבותיי, שלום לכם, הפרשה. ופרשת השבוע, פרשת בשלח. בני ישראל במדבר, סוף סוף הם במדבר, תחילת המצעד שלנו. שלנו, לחירות, לחירות הטוטלית. חירות של כבר למעלה מ-3,400 שנים, דבר נפלא. וקוראים שם כל מיני דברים. בין היתר כמה ניסים שהם ניסים מופלאים ביותר, ומיד לאחר מעשה הניסים הללו, העם הזה בא בתלונות, שוב ושוב ושוב, ובעצם בכל המסע הגדול הזה במדבר, הם התלוננו כל הזמן, אורחנו הערב, הרב זאב קרוב, שלום לך. שלום לך. שמח מאוד שאתה שוב כאן. תגיד לי מה קורה כאן. אחר הניסים הגדולים והגלויים הללו, שאחד הדרשנים עתיד לומר שאף אחד לא ראה אף פעם כאלה ניסים, באמת ניסים עצומים. ואמונה כזו קטנה, אפס אמונה, כל רגע ויילונו ונחזור למצרים וזכרנו את ציר הבשר ואת הדגה. תגיד לי מה זה. יש כאלה שרואים בזה שאנחנו נמצאים בתקופה שונה לחלוטין, שיש פיחות זוחל בניסים, איזה מדרגה נמוכה. מועץ אולי. איחוד זוחל בניסים, זו הגדרה יפה, זכון, אתה אמרת ולא. כן, כן, מאז יציאת מצרים עד ימינו, יש פיחות בניסים הבומבסטיים האלה, הגדולים האלה, העצומים האלה. אולי לא צריך ניסים גדולים ועצומים. נכון, ואני חושב שמי שזקוק לניסים, מי שזקוק לניסים גדולים, זה אדם עוד שבאמת לא בנה בתוכו את עולם האמונה כראוי. וצריך לזכור, עם ישראל עוד לא היה כעם, חוויה של 210 שנה במצרים. הקדוש ברוך הוא עושה לו ניסים ומוציא אותו, אז קורה משהו, זה לא שלא קורה כלום, אבל זה משהו שהוא בא מבחוץ אליך. זה משהו נס, זה משהו שבא מבחוץ אליך. וכל עוד שזה לא בא מתוכי פנימה, אז אני... אם הבנתיך נכונה במילים אחרות, מה שאתה אומר, אתה אומר כך, במילותיי, הכל פנים, כך אני מבין את זה. נס, שבמובן העממי של המילה, זו חוויה מחוץ לגדר הטבע, כלומר מחוץ עלינו, קוראים דברים שלא בסדר גודל טבעי. נס כבסיס לאמונה הוא בסיס קלוקל, הוא בסיס קלוש. ובעצם הרעיון של אמונה לא יכול לבוא כחוויה חיצונית, לחייב לבוא כחוויה פנימית מעומקי האדם, הנפש, הנשמה, מה שלא תקרא בזה. הרמב״ם אומר את זה בצורה הכי חדה. כל מי שמאמין בגלל הנס, יש בליבו דופי. זאת אומרת, כל חוויה שהיא באה מחוץ לי, זה לעולם האמונה השלם והאמיתי. יש לזה מקום בתהליך היסטורי, אבל כשאתה שואל, איך זה יכול להיות שעם רואה ניסים כאלה גדולים, קריאת ים סוף, והוא מגיע למעמד מבחינה מסוימת כל כך שראתה שפחה לימה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, אז איך מיד אחרי זה עושים את החטא? אז יש סוג של פרשנים שעושה יחלוקו. אומר, יש חלק מהעם, זה חלק מהעם, הערב רב, הוא זה שכל הזמן נופל, ונכשל, ויש חלק שהוא כל הזמן באיזה מהלך. אתה באמת חושב שזה נכון. אבל אני לא חושב ככה. אני חוזר ואומר, אני אומר, יש חלק מהפרשנים, צריך לדעת את זה. אני בהחלט חושב שלאדם שלא חי את, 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 את עולם האמונה, ואת הנס הטבעי הפשוט שבכל יום בתוכו, הנס החיצוני יכול לעורר אותו, אבל לא מעבר לכך. אני רוצה ללכת עוד שלב אחד עליו בדברים האלה, אחד המדרשים מספר על בני ישראל שעוברים בים בחרבה. ובאמת נס! אתה לא יכול להגיד שאתה לא רואה אותו. המים עומדים להם חומה ממינם ומשמאלה. מה יותר נס מזה? שבירת כל חוקי הטבע. ויחד איתם הם מוליכים צלם, כלומר מוליכים פסל שמביאים אותו ממצרים. מין הגד מדרשי שאני רואה כאן. שלא חשוב מה... היצר הרע הזה של עבודה זרה, של עבודת אלילים, אם אנחנו עסוקים בניסים, היצר של עבודה זרה קיים והולך איתך לכל מקום כל הזמן. כן, והמדרש אחר אומר שעל הים, השטן שואל את הקדוש ברוך הוא, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, למה להם אתה עושה נס, ולהם אתה לא עושה נס. אין ספק, יש פה תהליך. הללו והללו, כלומר, למה ליהודים העבריים אתה עושה נס, ולמצרים אתה גומר עליהם. כי אתה מטביע אותם. אני חושב שיש פה באמת איזו אמירה מאוד חזקה. היצר הזה של עבודה זרה, שהיה כל כך חזק בתקופות העתיקות, היה
ממש מושרש אצל אנשים. ולא בימינו? ולא בימינו בכיוון הזה. אתה לא מכיר עובדי עבודה זרה בימינו? אני מכיר עובדי עבודה זרה בהשלכה של עבודה זרה. נכון. אבל במובן הזה שאני חושב שהשמש והירח הם מנהלים את העולם, ויש בהם כוחות או באיזה פסל שעשיתי, זה כמעט חלף מן העולם. יש לצערנו איזה דברים אחרים שאני כרוך אחריהם בצורה כל כך חזקה שמשבש את החיים. אבל בגדול, כן, יש פה תחילה של תהליך. לצאת מזה. עוד דבר מופיע בפרשה, ואני רוצה לטעון, משה מצווה, והוא לא קיבל את זה מפי הגבורה. ויש דברים שמשה על דעת עצמו עושה, אתה זוכר גם את המדרשים שהוא עושה את זה. על דעת עצמו וקל וחומר וכל מיני. משה, אחרי שיש שם כל מיני תלונות, שוב תלונות בענייני המזון והאוכל שיש להם מסכנים ואין להם, מודיע להם, יהיה לכם את האוכל, המן וכו', בסדר. ואז הוא נותן להם הוראות לגבי השבת. פעם ראשונה שיש כאן הוראות שבת, נכון? לפני כן השבת לא מופיע. שזו למעשה, אפשר לומר, המצווה הראשונה אחרי שהם נצטוו בצורה המפורשת והמפורטת. אתה גם מסכים עם הראייה שלי, לפחות פה אתה קורא את הטקסט ואתה אומר, תסתכל, משה יוצר את זה, ואלוהים עדיין איננו מצווה אותו בענייני השבת. אחר כך יבואו ציוויים. כן, אז גם על ציוויי השבת יש אחר כך, ועל זה הרבה פעמים נאמר, אין מוקדם ומאוחר, יש פה איזה תהליך. טוב, מבחינת הסיטואציה, זו הסיטואציה, הם יצאו זאתה ממצרים. כן, אבל מאיפה משה, סליחה שאני אומר את זה בצורה הזאת, המציא את השבת? מאיפה? מגאון רוחו. מגאון רוחו הרב זאב קרוב. אז גאון רוחו, אפשר להסביר את זה בשתי פרשנויות. אפשר להסביר גאון רוחו, זה באמת אותו רוח הנבואה שהקדוש ברוך הוא ישרה בו. ואז זה בסדר, ואנחנו זה. כי לבוא ולומר שעם כל גאון רוחו של הגאון הכי רוחני ברמה האנושית, ציווי כזה מפורש, כזה מפורט, כל כך מדוקדק. אוקיי. יפה. עכשיו שמע. בדקות שנותרו לנו הן לא רבות. אני שואל את עצמי לא פעם, מה הדבר הגדול ביותר שמשה מוריש לעולם, או אם תרצה העבריים הקדמונים, או תרצה אנחנו היהודים מורישים לעולם. ואני לא נמצא אף פעם במרוץ להיות הכי טוב או משהו. אבל בכל זאת, אני שייך לאומה בת 3,400 שנים, יש כאלה שיספרו את זה עוד יותר, מותר לי להתבונן בתרומה העולמית. אז אני אומר לעצמי שכולם יגידו המונותאיזם, ואני אומר השבת. מעבר לממד, נקרא לזה אמוני דתי, מצוות שמירת השבת, יש משהו בשבת שהוא לקחת את האדם, ציווי לאדם, ולהורות לכל אדם באשר הוא, תחיה, תגלה את החיים הרוחניים. התרבותיים האנושיים, פעם בשבוע בזה תעסוק. כן, ואפשר לומר את זה אולי בצורה מחודדת, שאומרים לנו, תפסיקו רק לדבר עליו, תביאו אותו אל החיים שלכם. והשבת זה למעשה איזה מצבר כזה, מטען כזה, שאני מביא אל החיים שלי את כל העולם הרוחני, ואין ספק שזה משפיע עליי על כל ימות השבוע. וזה לא... על כל החיים? על כל החיים, בהחלט, על כל החיים. וזו הבשורה הגדולה של אני חושב התורה בכלל, אבל השבת באופן ממוקד, זה באמת בשורה גדולה. אני לוקח את העולם הרוחני ומכניס אותו לתוך החיים הממשיים שלי. זה רעיון שמין האנושי לא יכול לקבל אותו, הוא מתנגד לו, ותשמע, אתה יודע מה אחוז שומרי השבת במרכאות בימינו? יהודים וגויים כאחד, כלומר אלה שאימצו את הרעיון של תפושה. של הפסקה. אתה יודע מה האחוז? בערך 45% מבאי עולם ימצאו את הרעיון היהודי הזה. 55% עדיין לא, אין להם יום מנוחה. באסלאם, באסיה ואפריקה, באסיה קצת מקומות, אבל מעט, באפריקה בכלל לא. זה רעיון מהפכני ענק. אני חייב להסכים. מה, ככה סתם, אתה לא מקט שיניים, שום דבר. רגע, אני תכף, עוד רגע. זה לא יכול להיות. אני אגיד למה אני מסכים. אני מסכים ששבת זה רעיון מדהים. מדהים. רעיון שבאמת הקדים את העולם שנים רבות, ההכרה בזה שאדם
אדם, כמו שאתה אמרת, זה בעבר, זה היה, הסתכלו על העם היהודי כאיזה בטלנים ש... לא לך, הרומאים והיוונים כל הזמן כתבו על זה, לא הבינו את זה, לא הבינו את זה. כן. אני אבל חושב, אתה פתחת בשאלה, מה משה רבינו, מה משה רבינו הנחיל או... תרם לעולם. תרם לעולם. הוא תרם לעולם באמת הרבה דברים, אני מסכים איתך. מה הדבר הגדול? גם בתחום, גם בתחום של השבת, גם בתחום של הנהגה מיוחדת, ייחודית, עם הרבה הרבה ענווה. אבל אני חושב שהבשורה הגדולה של משה רבינו היא שיש אלוהים בקרב הארץ. ואני אסביר במשפט אחד. ההכרה וההבנה שלא רק שיש איזה אלוהים שם בשמיים, אלא האידאה האלוקית, הרעיונות הגדולים, לובשים צורה בעולם המעשי, זה החידוש הגדול של משה רבינו. אוקיי, בסדר. אני מודה לך מאוד, הרב זאב קרוב, וזו לא הפעם האחרונה שאתה מבקר אצלנו, נכון? זה, בעזרת השם, זה תלוי בכם. לא, לא, אבל אתה מסכים, אמת? בעזרת השם. יופי. גבירותיי ורבותיי, תמה התוכנית הזו, גם זו תמה כדרכן של כל התוכניות האלה שהיו, ואלה שיהיו. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, תודה רבה לך הרב זאב קרוב. תודה רבה. להתראות. שבת שלום כמובן.